אומר החפץ חיים, לא תשנא את אחיך בלבביך. האמת שהדבר, הפסוק הזה כתוב בתורה, הרמב״ם אומר כך, נקודה מאוד חשובה בבן אדם לחברו. הרבה פעמים אתה כועס על מישהו. אתה כועס עליו, מאיזושהי סיבה. למשל, הוא לא בא אליך לאירוע. הזמנת אותו לאירוע, זה קורה לי בעוונותיי הרבים הרבה. אני, אנשים הזמינו אותי, השאירו לי הזמנה בבית המדרש, לא קיבלתי את ההזמנה, לא הגעתי לאירוע. והוא שואל אותי, אחרי כמה זמן שהוא רואה אותי, אני רואה שפניו קצת חמוצות. הוא לא כל כך מאיר לי פנים. מה נשמע צדיק? מה קרה? למה אתה כועס? מה, אתה נראה לי כועס? כבוד הרב, הזמנתי אותך לאירוע, חיכיתי לך. אחד אמר לי, אפילו עשיתי אושפולו, אני יודע שאתה אוהב אושפולו. לא יודע מאיפה הוא יודע שאני אוהב אושפולו, אבל עשיתי אושפולו בשבילך. ולא הגעת. אני אומר לו, אבל לא, איזה אירוע? לא ידעתי בכלל שיש אירוע. מה, לא ראית את ההזמנה ששמתי לך במשרד? לא ראיתי. אחד התקשר אליי היום, מה נשמע צדיק? הרבה זמן לא דיברתי איתו. אומר לי, למה? אתה לא זה, אתה לא מתבייש, אתה לא עונה לי לשיחות, אתה לא חוזר אליי. אמרתי לו, מתי התקשרת? לפני שבוע התקשרתי אליך. אתה לא חוזר אליי, פעם היית חוזר אליי, נהיית כביכול אדם זה, אתה לא חוזר אליי. אמרתי לו, נשמה, הייתי בחוץ לארץ שבועיים, לא הייתי פה בכלל. מה קרה פה? אז זה אומרת התורה, לא תשנא את אחיך בלבביך. מה הכוונה בלבביך? יש לך בעיה עם חבר. הוא עשה לך משהו, אסור לך לשמור את זה בלב, וזהו, מעכשיו אני ברוגז איתו. במידה ואתה כועס על החבר שלך, לך תגיד לו. תגיד לו. שתי סיבות לדבר. למה כשתגיד לו, בעצם אתה לא עובר על האיסור הזה שלא תשנא את אחיך בלבביך? א', אולי יש לו הסבר. כמו שאני אמרתי לכם, אני לא הייתי בארץ, לא ראיתי את ההזמנה, יכול להיות גם ראיתי את ההזמנה, באותו יום היה לי שני שיעורים רחוק מהבית, לא יכולתי להגיע. אונוס הייתי. אתה מסביר לו את זה, והנה אנחנו משלימים, נהיים חברים טובים. אבל, זה סיבה ראשונה. סיבה שנייה, הרבה פעמים, בן אדם ששומע ככה כמה אתה כועס עליו, הוא חוזר בתשובה. חוזר בתשובה. למשל, לפעמים, באמצע השיעור, אתה מספר איזה משהו, איזה בדיחה קטנה, לא היה לך כל כוונה לפגוע במישהו, אבל מישהו נפגע מהבדיחה. נפגע. אסור לו ללכת הביתה להגיד, הרב הזה, נפגעתי ממנו וללכת. הוא חייב לבוא לרב, להגיד לו, הרב, מחילה מכבודך, נפגעתי ממה שסיפרת. למה? הרב, לפעמים, בן אדם, מה לעשות? לפעמים אתה מספר בדיחה, ככה אתה חושב שאף אחד לא נפגע, בא בן אדם מסכן לקח את זה באופן אישי, והוא נפגע מזה. אם אתה בא לרב ואומר לו שנפגעת, הרב יגיד לך סליחה, יבקש סליחה, יתקן את המעשה. ברוך השם מגיעים לאהבה ואחווה, שלום וראות. אבל אם לא תגיד לו כלום, הרב לעולם לא ידע. אני מדבר הרב בתור דוגמה, כן, זה יכול להיות אשתך, זה יכול להיות החבר שלך, יכול להיות השכן שלך, ופעם אחת סגר אותך בחנייה, אתה כועס עליו, לא מדבר איתו. תיגש אליו, תגיד לו, תשמע, אתה פגעת בי, סגרת לי את החנייה. מה זה יעזור שדיברתי איתו? א', הוא יוכל להסביר אולי, ב', הוא יכול לבקש סליחה, הוא יכול להתחרט. הרבה פעמים מריבות מתחילות כתוצאה מצד אחד שנפגע מהצד השני, והצד השני לא ידע בכלל שהצד נפגע. הוא לא מבקש ממנו אף פעם סליחה, כי הוא לא מבין שהוא נפגע. ולכן מצווה אותך התורה הקדושה, לך ותבקש סליחה. תבקש סליחה וסליחה. לא לבקש סליחה, לך תגיד לחבר שלך שאתה פגוע ממנו. לך תגיד למישהו, אפילו אשתך למשל. הרבה פעמים בשלום בית, אתה רואה פתאום הגבר מתפוצץ. לפני שבוע עשית לי כך, ולפני שבועיים עשית לי כך, וככה, ואז, ואפילו עד החתונה. ואני סוחב את זה בפנים, פגעת בי, אמרת לי וזה. למה לא דיברת איתי על זה? זה נורא והיום. התורה אומרת, לא תשנא את אחיך בלבביך. הרבה פעמים אתה פגוע, תדבר עם האישה, תדבר עם האישה, תגיד לה, אשתי יקרה, זה פגעת בי. תדבר איתה יפה, פגעת בי. האישה תדבר עם בעלה, מה שעשית באותו יום ויום ליד כולם, פגעת בי. לפעמים נפגעת, הולכת הביתה, לא מדברת, לא כלום, מתכנסת בתוך עצמה, סוחבת את זה, סוחבת את זה, ואז מתפוצצת, ואז נהיה בלגן בבית. יש לך בעיה, תלך לחבר, תגיד לו, תשמע, מחילה, פגעת בי. נפגעתי ממך, יהיה בכל לבוא למקומו בשלום. בדרך כלל, מצליחים לסדר.